להרים משקולת. מה הכוונה? כדי להרים משהו, אתה גם צריך שיהיה לך כוח פיזי להרים אותו, okay. אתה גם צריך שיהיה לך את החשק הגדול להרים אותו. זאת אומרת, יכול להיות שאתה יכול להרים אותו, אבל אם אין לך חשק להרים אותו, אתה לא יכול להרים אותו. אתה לא תרצה להרים אותו. לא, אתה לא מסוגל, אתה אומר, אין לי כוח. אתה לא מסוגל. אין לי כוח. עכשיו, לא שאין לך כוח פיזי, אין לך פשוט חשק להרים אותו, ואתה כל כך תשוש נפשית, שאין לך כוח ללכת. עכשיו, אם תהיה שריפה, אתה תרוץ. יכול להיות שגם לא. אבל זה לא שאין לך כוח בשרירים, המוח לא נותן את הפקודה לרוץ, אז אין כוח. תבין עכשיו, תתלתל טוב טוב. זאת אומרת, שיש קשר ביניהם, כי חוסר חשק יוצר חוסר כוח פיזי. האם חשק נותן לך אינסוף כוח פיזי? לא. יכול להיות שיהיה לך הרבה חשק בעולם להזיז את הבניין שמאלה, אבל אתה תתאמץ בכל הכוח ולא תצליח. למרות שאם ממש תרצה, אתה תצליח. אתה בסך הכל צריך בראש להזיז אותו שמאלה. אתה לא צריך לדחוף אותו, שום בראש, שים אותו בצד שמאל, ואם תרצה שהוא יישאר שם, יישאר שם. וזה סיפור אחר. עכשיו אתה בעצם שואל, האם ההתפתחות הרוחנית משפיעה על... האם תהליך ההתפתחות, לא על ההתפתחות, האם תהליך ההתפתחות הרוחנית, האם הוא משפיע על הכוח הפיזי, שנובע משני דברים. אז אני אענה לך כפשוטו. ברמה הפיזית, מה משפיע על הכוח הפיזי שלך? לא הקטע של הרצון שמשפיע על הכוח הפיזי. מה משפיע פיזית על הכוח הפיזי? מה אתה אוכל, מה אתה שותה? והשפעות פיזיקליות כאלה מאחרות, עשית ספורט, לא עשית ספורט. עכשיו, אם במהלך ההתפתחות הרוחנית שלך תעשה שינויים פיזיים, כגון צומות, תעניות, ציגופים, חוסר שינה, שינת יתר, לא יודע מה, אז כן, תשפיע על הפיזי. אם לא, אז לא. זה לגבי השינוי הפיזי הגשמי. אבל יש שינוי פיזי שנובע מחוסר חשק. ופה זה אותו דבר. אם במהלך ההתפתחות הרוחנית שלך, אתה פתאום לא תרצה משהו מסוים, פתאום לא יהיה לך חשק לעשות דברים, פתאום תהיה בדיכאון. אז זה גם משפיע על הכוח הפיזי שלך, אבל לא בגלל שפיזית אין לך כוח, כי זה לא קשור, זה רק אם לא תוכל, לא לך כוח, אבל בגלל שאין לך חשק, אז אין לך כוח. אבל אם במהלך ההתפתחות הרוחנית לא יהיה אצלך תנודות חזקות ברצון, אז גם תישאר עם אותו כוח פיזי. או במילים אחרות, אם במהלך ההתפתחות הרוחנית אתה לא תשנה יותר מדי את התנודות ברצון, אלא לדוגמה רק תנסה להבין שזה גם תנודות ברצון, כי רק לנסות להבין זה גם תנודות ברצון. אבל בוא נראה שפחות יהיה לך תנודות ברצון ותוכל בצורה מסודרת, אז זה לא יישאר לך שינוי בכוח פיזי. אבל בצד שני, לא רק בן אדם שמתפתח רוחנית יש לו שינוי פיזי לפעמים, גם אדם שהולך להרוויח כסף, לפעמים הוא מרוב שהוא עסוק בלהרוויח כסף, הוא פחות אוכל, פחות שוטר, הוא פתאום לחוץ, אז גם אין לו כוח פיזי. זאת אומרת, כל בן אדם שמתמקד באיזה מטרה, אז לפעמים בגלל שהוא מתמקד במטרה הזאת הוא מזלזל בבריאות, ולפעמים יש לו פחות חשק לעשות דברים פיזיים, אז יש לו פחות כוח פיזי. או במילים אחרות, ההתפתחות הרוחנית לא באמת משפיעה על הכוח הפיזי שלך. לא בגלל שזה התפתחות רוחנית. כל מטרה בעולם, אם בגלל שאתה נצמד למטרה הזאת תוכל פחות, יהיה לך פחות כוח. אם יהיה לך פחות מצב רוח, יהיה לך פחות כוח. אבל זה לא בגלל שזה התפתחות רוחנית. אתה מבין את הכוונה? ואם תגיע להערה רוחנית, בוא נדבר, מה קורה בסוף? מה קורה בסוף? אתה מבין, מה קורה בסוף? ובסוף, אתה ככל האדם. אם יש לך מצב רוח באותו יום, ואכלת טוב, יש לך כוח, אם לא אכלת, או אין לך מצב רוח, יש לך פחות כוח, זה כל הסיפור. עכשיו, מה זה הערה רוחנית? זה משהו אחר. זה המקום שבו אתה מבין מאיפה הדברים קורים, ואז זה נותן לך את הפריבילגיה לכל מיני זאת. שאלות על הנושא הזה? הבנת? הבנת? אבל אם לא יהיה רק רצון אחד, רק להתפתח רוחנית ולקבל תובנות. אם תאכל פחות, יהיה לך פחות כוח. אם יהיה לך פחות חשק להרים את המשקולת, יהיה לך פחות כוח. אז יהיה פחות כוח. כן, אבל זה לא בגלל שזה, יש לך רצון לתובנות רוחניות. גם היית אומר, אני עכשיו רוצה רק כסף. גם אז אין לך כוח לעשות פעולות. כי המוח שלך לא רוצה לעשות את הפעולות. כי אתה רוצה משהו אחר ואין לך אותו. אז אתה נכנס לדיכאון כזה, אתה מבין? לא בגלל שאתה רוצה רוחניות, זה מחליש אותך.
בגלל שאתה רוצה משהו שהוא מוריד לך את החשק לעשות דברים. אבל יש מצב כאילו לניתוק... ניתוק... יש מצב להכל. אבל זה לא רק בגלל הרוחני. יש מצב לניתוק שבו אתה מתנתק ואין לך כוח להזיז את האצבע ימינה. יש מצב להכל. אבל זה לא קשור דווקא לרוחני. כל דבר שאתה חושב עליו מאוד, יכול להכניס אותך לניתוק, שאתה לא יכול לזוז ממנה. שותק. תבין את הכוונה. אתה יכול, אתה יכול נגיד מרוב פחד להתנתק. פחד יכול לשתק אותך. שמחה יכולה לשתק אותך. כל דבר שקורה לך פתאום, אתה יכול לקבל את כיף לב מרוב שמחה. למה יכול להיות? הכל יכול להיות. מה אתה אומר? זה לא בגלל הרוחני, יש לך פחות כוח. יש לך פחות כוח, זה בגלל שפשוט אתה פחות משקיע ברמה הפיזית ופחות יש לך חשק להתעסק בדברים האלה. הבנו? רגע, ואיך עם הזמן לומדים, איך עם הזמן זה מתעסק כאילו? אתה יודע, גם לשתף... בסוף, שתהיה בריא בנפשך ב-100%, אז אם תרצה להתפתח ברמה הפיזית ויהיה לך מצב רוח רגיל, אז יהיה לך כוח פיזי רגיל. אין בזה שום בעיה.